אני חושב שקודם כל, בואו נסתכל על פסח עצמו, כן? זו חירות מאוד מיוחדת, כי חג הפסח הוא לא חג וואלה, חופש, נעשה מה שבא לנו. זה בערך החג הכי לא כזה שיכול להיות. כלומר, לפחות מי שמנסה לקיים אותו כפי שחזל הורו, אז א', מה יש לנו בליל הסדר? יש לנו מרדף היסטרי אחרי חמץ, כלומר, מה שאנחנו עושים כל יום לא טוב, לא טוב, הופך להיות הדבר הנורא שאסור ממנו אפילו פירור. אז זה קודם כל, ואנחנו אוכלים לחם עוני, ואנחנו אוכלים מרור, אז נכון, אנחנו גם שותים 4 כוסות, באיזה מין סעודת בני חורין רומאית כזאת, כן? אבל אם היה בא איזה רומאי מן האצולה לראות איך היהודים חוגגים, היה אומר, הם לא יודעים לחגוג, הם במקום לאכול כמו שצריך, בסדר, יש ארוחה לא רעה, א', אחרי שמדברים הרבה, אבל עם כל כך הרבה הגבלות, העבד, כמו שחזל אומרים ש... עבד נוח לו בהפקר, כי העבד הוא אדם שלא צריך לתת דין וחשבון על מעשיו, הוא לא נושא באחריות, הוא מתנהל כאוטומט לפי מה שאומרים לו, והוא לא אדם בן חורין, אין לו אחריות פלילית, אין לו אחריות מוסרית. הבן חורין הוא אדם עם האחריות, האחריות היא מאוד מגבילה, אבל אדם נושא אותה בגאון, כי הוא, זה כמו אני חושב, כלומר אנחנו מכירים את זה, אני חושב שבכל תרבות, בתרבות הבת זמננו זה הולך ונחלש בגלל שמוסדות חברתיים וציפיות והגדרות נחלשים, אנחנו ככה מנסים, אבל פעם נניח טקסי התבגרות למיניהם, שאומרים בעצם עכשיו אתה גבר, עכשיו אתה בוגר, מה זה לרוב כרוך באיזשהו כאב, באיזשהו אחריות, באיזשהו תיק שמפילים עליך, למה אנשים מחכים לזה, שמחים בזה, חוגגים את זה. למה אנחנו חוגגים בר מצווה לילד שפתאום נופלים עליו 600 מצוות על הראש? אנחנו חוגגים. כי זה להיות בן אדם. להיות בן אדם זה לשאת באחריות, ולהיות מסוגל לבטא איזשהו עיקרון על איזשהו משהו. ודווקא התשלום מחיר פה מבחינה זאת הוא חלק מהחירות. זה אדם ש... כן, שמוכן ל... בוא נאמר את הביטוי הקלאסי של אדם שמוחה על איזשהו עוול ומוכן להאסר בשביל זה. האם הוא בן חורין כשהוא נאסר בשביל זה או שהוא משועבד? אז במובן מסוים הוא מאוד בן חורין, כי הוא הולך עם האמת שלו עד הסוף. במובן אחר, היום יומי הוא לא בן חורין, כי השני שלא עשה כלום, יושב בבית, עושה מה שהוא רוצה. ישעיהו ברלין, ההוגה יהודי אנגלי, 120, פישט את הדברים והגדיר שני סוגים של חירות או של חופש, חופש חיובי וחופש שלילי. החופש השלילי הוא פשוט שאין לי שום מגבלות, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, כן? אף אחד לא, אף גורם זר לא קובל אותי בשום צורה. זה חופש שלילי. חופש חיובי הוא כאשר אני מסוגל להגשים את הפוטנציאל שלי, שאני מסוגל לממש את עצמי באיזושהי צורה, כשאני מסוגל להיות נאמן לאיזושהי אמת. וזה משהו שונה, כי הרבה פעמים זה דורש ממני, זה כמובן, קודם כל זה סוג של הגבלה, אני לא פשוט עושה מה שאני רוצה, כן? וזה דורש ממני איזשהו תהליך או מאמץ או משהו כזה. אז אתה אומר, בני ישראל, כאשר הם נאמנים לאמת הגבוהה ביותר, רק כך הם מבטאים את החירות שלהם. אנשים תופסים חירות כחירות שלילית, כן? חירות היא כאשר אין עליי שום הגבלות. עכשיו אני נכנס לדעתי, לדעתי קל מאוד להבין שחירות שלילית היא קשקוש, כן? כי אנחנו כולנו מוגבלים גם ברצון שלנו. אנחנו יודעים שגם כאשר לכאורה אין עלינו הגבלות חיצוניות, אף אחד לא מכריח אותי לעשות משהו, החוק לא חל עליי נגיד, או אין משטרה שתאכוף אותו וכולי. אני מוגבל מבחינה פנימית בהמון דברים. אני יכול להיות מכור למשהו, אני יכול להיות, יכולה להשתבש דעתי, אני יכול להיות מאוהב, ולכן הרצון שלי יהיה שבוי של משהו, ואני גם יכול באופן הכי בסיסי לא לבטא את מלוא מי שאני יכול להיות, ואני חושב שזה פשוט לראות שאדם לא יכול להיות חופשי ככה. עכשיו, הסיפור במערב, בתרבות שלנו, היא שחירות שלילית הפכה להיות המובן מאליו של חירות, ואף אם אדם מציע למישהו לחשוב על חירות חיובית, הוא מיד מואשם או אפילו, או לפחות נחשד ברצון לדכא משהו, כן? לאיזושהי דכאנות. עכשיו, כמובן, גם באמת זה לפעמים קורה.
התפיסה של חירות חיובית גם שימשה כדי לדכא אנשים, כן? וברית המועצות היא דוגמה לזה, כן? אנחנו נשחרר את הפרולטריון על ידי זה שנהיה עריצים עליו ונכריח אותו. אבל אני חושב שאם אם נחזור שנייה לנצרות, אני חושב שלחירות יש המון, יש נגיעה גדולה לאינטימיות. שאנחנו חופשיים כאשר אנחנו באיזשהו מקום אינטימיים עם העולם. אנחנו מרגישים בבית, אנחנו מבינים, אנחנו יודעים את העולם ומבינים אותו. ובמובן הזה אני חושב שהחוק לא סותר חירות, כי החוק מאפשר לנו, מאפשר לנו שדה של משמעות שבתוכו אנחנו יכולים להתנהל. כלומר, יש לי חירות כאשר אני יודע לתפקד בתוך מרחב מסוים, אני מרגיש שאני חופשי להלך בו, כי אני מבין כל דבר, נכון, מה הוא עושה וכל כפתור, נכון, על מה הוא לוחץ. אתה ממוקם בו, אתה בבית בו, אתה נטוע בו, כן? ואני חושב איפשהו, אם אני מדבר עכשיו בהפשטה גסה, ואני מקווה שאני לא עושה עוול, איפשהו אפשר לראות את נגיד את הרעיון הנוצרי, שוב, אני שונא לדבר ככה, אבל תסלחו לי לרגע, כאיזשהו רצון לקפוץ לאינטימיות, לדלג על החוק, מעל החוק אל האינטימיות, כן? עכשיו, אולי לפעמים זה מצליח, אבל הרבה פעמים זה הופך להיות משהו סולפסיסטי, זה הופך להיות איזושהי התעסקות עצמית. ולמשל, אני חושב שאפשר לראות את זה בהרבה מאוד היום, בהתעסקות רבה במה שאנחנו קוראים לו אותנטיות. כן? אנשים, אנחנו מאוד, אנחנו מבקשים להיות אותנטיים, אנחנו מבקשים להיות נאמנים לעצמנו, אנחנו מבקשים... כי אז אנחנו חופשיים לכאורה. וככה, אבל זה תוך כדי שרוקנו את עצמנו, אז זה מכל מרכיבי הזהות, כמעט בשם החירות. ואז אין לנו למה להיות אותנטיים. בדיוק. ואז לכן זה בעצם סותר את עצמו. אנחנו בעצם לא יכולים להיות אותנטיים בדרך כזו של התנתקות מכל הסביבה. זאת אשליה מסוימת, כן? ואני אסביר למה בקלות. אותנטיות בתרבות שלנו היא תמיד איזשהו מרד במשהו, ואיזושהי מידה של ייחודיות, נכון? למשל, אם אני עורך דין במשרד, אם אני אגיע למשרד עם עניבה, אז אם אני אגיד, באתי היום עם עניבה כי זה מרגיש לי הכי אותנטי, אז זה ייראה מצחיק, כן? אבל אם אני אגיע יחף ויגיד את זה, אז זה ייראה מגניב, כאילו וואו, כן? אני מבטא את האותנטיות שלי על ידי זה שאני יחף במשרד של עורכי דין, כן? עכשיו, בגלל שהחופש שלי, כן? וכך אני גם מבטא איזשהו חופש ואיזושהי ייחודיות וכו' וכו', הוא בעצם מרד כלפי הכלל, ברור לנו שהוא חסר משמעות ללא הכלל. הכלל בשני המובנים, הן הקהילה והן החוק. אז האותנטיות קשורה לחלוטין לכל מה ש... לכל התרבות שסביבנו. ומה עם אלוהים? כלומר, דיברת על הכלל, על הקהילה, כלומר, החירות בתוך הקהילה, אבל אלוהים בתוך התמונה, נגיד, יואב אומר, מצטט את רבי יהודה הלוי, שאומר, עבד השם הוא לבדו חופשי. כלומר, אתה מסכים עם האמירה הזאת? שאתה אומר, לא, גם אם אני, עצם זה שאני מקבל על עצמי חירות חיובית כלשהי, ותהיה איזה חירות חיובית שלא תהיה, של חוק מסוים, אני שואל, כן, אני שואל אותך, אוקיי? וזה יכול להיות כל מערכת כלשהי, אני עדיין יכול להיות, לקבל חירות, לזכות לחירות. לא, אני בוודאי חושב שחירות חיובית היא הצורה בסופו של דבר האמיתית היחידה של חירות. כן, שחירות אמיתית. ולכן אין לי שום בעיה להסכים עם רבי יהודה הלוי, בתנאי, השאלה היא פשוט מה זה השם. השם הוא כמובן האמת העליונה, נכון? אם זה ככה, בוודאי שכאשר אני עבד של האמת העליונה, אני חופשי, זה... אין שום ספק. יש איזשהו שילוב היום כוחות בין מושג השוויון למושג החירות. והוא קשור להנחה שכל המוסדות החברתיים הם דכאניים. זו מילה ארורה שנפלה עלינו והורסת אותנו כבר. היא גם פתחה כמה שערים שטוב, כמה מנעולים שהיה צריך לשבור, אבל אנחנו משלמים עליה מחיר מאוד מאוד כבד בזה שאנחנו בעצם
מנסים, ניסינו, מנסים עדיין, ניסו כמה דורות, היו מקומות שניסו את זה יותר חזק, פחות חזק, בעצם למחוק את כל ההיררכיות, כי כל המוסדות הם היררכיים, כל המוסדות אכן הם דקעניים, כי יש בהם מבנה, יש בהם מבנה, יש בהם היררכיה, יש כאלה שתפקידם כך, כאלה שתפקידם אחר, ויש גם יחסי... יכול להיות שזה קשור לרצון לחירות שלילית. אז אני אומר, או, בדיוק, אז אני אומר, התפיסה, יש פה ערבוב של שני דברים שהם משלימים אחד את השני. כדי להיות משוחרר לחלוטין מכל כפיפות למישהו, זה מגיע עכשיו לחוק הורים וילדים, שגם הילד לא כפוף להורים, זה קשור לאותו סיפור. כדי להיות משוחרר לחלוטין מכל דיכוי, בין של הקהילה, של המשפחה, של המעמד, של המעמד הכלכלי, של האתניות וכו' וכו', כן? כל הדברים, כדי להיות משוחרר מכל הדברים האלה, אני יוצר מערכת אלטרנטיבית שהיא שוויונית לחלוטין, שזאת המערכת הבירוקרטית, כלומר המדינתית, שאין בה מבנה, אין בה היררכיה, כולם שווים בפני החוק, אבל לא בפני החוק, אלא החתירה היא שבסוף כולם יהיו שווים בכל דבר. עכשיו, מה שזה יוצר, זה באמת, כאילו, אין במה להיאחז, זאת אומרת, זה מרוקן את המערכת, כאילו, מכל המשמעויות שלה, מכל הזהויות שלה, ואז אנשים נמצאים במשבר החופש, כי החופש הזה הופך להיות רקנות, הופך להיות משהו ש... אבל זה באמת לא בשביל משפט אחד כזה בסוף. אבל זאת נקודה חשובה. בסוף. אוקיי, אז בואו נפתח את זה. עכשיו אני רק אומר משפט אחד, בעיניי, על פניו, כל התפיסה הזאת של חופש, כליצור קולקטיב בירוקרטי, שכל אדם הוא תעודת זהות, ואין לו עוד שום מאפיין זהות אחר, מאוד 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 רחוק מהמושג של החירות שאנחנו חוגגים בפסח. זר לחלוטין לעולם הזה. תודה רבה במשפט. אני מסכים לזה, ואז אם נותנים לי משפט, אז הקשר הזה... אז אתה לוקח. בין חוק למשמעות לחופש הוא מאוד חשוב. כאשר... אנחנו צריכים להבין שההגבלות שאנחנו נמצאים בהם, החוקים שאנחנו נמצאים בהם, הקהילה, הזכרת האתניות, ועוד כל מיני צורות, כל אלה הם דברים שמבנים משמעות בשבילנו. ועכשיו אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם תיתכן חירות ללא משמעות? אם שאתה מוריד את כל הבצל, מה יש בסוף? נכון, מה קורה? בדיוק, נכון מאוד, נכון מאוד. אז אפשר לחשוב, יש בפנים מין נשמה טהורה שהיא החופשייה באמת, כן? כי היא נטולת כל כבלים נצחית ובלתי נראית ובלתי מושגת. אבל אני לא חושב כך. ולכן... אני הייתי... אולי שם, אין לה שום כלים להתבטא, כי היא... בכל מקרה, היא לא חופשייה, אלא אם כן היא נמצאת, מתגלמת בתוך משהו ובאיזשהו הקשר. אני לא הייתי חושב שיש חירות ללא משמעות, או שיש אוטונומיה, שאני מסוגל להיות אוטונומי, אם אני לא נשען על שדה מסוים של משמעות. אני גם לא יכול להיות רפלקסיבי, אם אני לא מחפש משהו שאני מבין אותו, אוקיי? זה ממש במשפט אחד.